ועכשיו המארח שלנו, יושב ראש מועצת יש"ע לשעבר. כן, לא יעזור, אז מי על השעבר לא מתפטרים, אתה יודע את זה. וראש המועצה האזורית בקעת הירדן, קצת על האתגרים, קצת על המשימות, ביום שאחרי. החלנו ריבונות, איך זה נראה? אצלך. אני אתחיל ב... למה בעצם אנחנו רוצים את הריבונות? אז... המשפט הנכון והראשון היה כי זה שלנו. החלת הריבונות, אנחנו בעצם מגשימים את החזון הציוני ליישב את הארץ. זה הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות. זו המשימה הראשונה שלנו. זאת החלת הריבונות, לחזור וליישב את הארץ בכל מקום שאנחנו יכולים, כי כרגע אנחנו לא יכולים בכל מקום. אומרים בעצם, נפגשתי עם אחד מראשי רשויות, אומר לי: דוד, בשביל מה אתם צריכים את הריבונות הישראלית? אתם יודעים איזה בירוקרטיה מחכה לכם? אתם מבינים מה זה יקרה לאזור שלכם? זה יתקע אתכם. שנים להכין טאבה. כשאנחנו לא מדבר על תשתיות וכבישים ויבואו הירוקים ואלה ואלה, אז זה יתקע את האזור. אז אמרתי לו, יקירי, החלת הריבונות, הטאבה של עשר שנים, זה לא מעניין. המשמעות של החלת הריבונות היא אחת בעיניי, מעבר לעובדה שזה שלנו. זה ימנע את הקמת המדינה הפלסטינית לעד. זאת המטרה. כי הקמת מדינה פלסטינית היא איום קיומי על העם היהודי, לא על בקעת הירדן, על העם היהודי. כי תוכנית טראמפ שהובילה להקמת מדינה פלסטינית על 70% משטחי יהודה ושומרון היא איום קיומי על העם היהודי ואני לא אומר רק בארץ, גם בעולם כי המסר שהשתדרו שם, שהם גם שם לא מוגנים ולכן המשימה שלנו הוא להגן על העם היהודי קודם וכל. במתווה טראמפ היה מאוד נוח, הייתי יכול לבוא ולהגיד חברות וחברים, בקעת הירדן אנחנו מקבלים אותה בריבונות רצף טריטוריאלי, מגילות ים המלח. למה לא לתמוך? העדפתי לוותר על הריבונות בבקעת הירדן בגלל האיום הקיומי של התכנית הזאת בדמותה של הקמת מדינה פלסטינית. זאת המשימה שלנו. מעבר לכול, החלת הריבונות תמנע הקמת מדינה פלסטינית. זו השאיפה שלנו יחד עם החלת הריבונות. זו מטרת העל שלנו. החלטת הריבונות זה בסדר והכל זה סקסי ולהיות ב, ב, ב בריבונות ישראלית אבל המשמעות שלה מעבר לביטחון שדיברו כאן מעבר לניהול החיים האזרחיים שלנו על ידי אזרחים ולא אנשי צבא יש לה משמעות חזקה ביותר. החלטת הריבונות שמה קץ לכל אלה שמדברים על מדינה פלסטינית. אגב כבר יש מדינה פלסטינית אחת היא בירדן, כולם מוזמנים לשם. וזאת המשמעות בעיניי של החלטת הריבונות. יום אחרי זה החיים שלנו למעשה כמעט שלא השתנו. ניקח זמן, תקופת מעבר, נקבל יותר בירוקרטיה, נכיר עוד כאלה ששימו לנו ברגל. זה קצת ישנה את החיים שלנו, כי אנחנו רגילים לסיטואציה מסוימת, אבל בסוף בסוף... האתגר הגדול שלנו בהחלת הריבונות זה האחיזה שלנו בארץ שלנו. זאת המשימה הלאומית שלנו. ויחד עם החלת הריבונות, גם בבקעת-הירדן גם יבואו על יתר שטחי שיא, כי עם ההתחלה באה התיאבון, מכילים בבקעת-הירדן, מכילים הכל. אני רוצה להגיד כמה מילים על הממשלה הזאת. הממשלה הזאת קמה, 64 מנדטים, אנחנו שומעים אותם, את, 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 את ההנהגה שמדברת על זה שהיא קיבלה לגיטימציה מהעם, שזה ימין מלא על מלא ולכן צריך להעביר את הרפורמה. ואני אומר לממשלה הזאת, אתם לא קמתם רק בגלל לרפורמה, לא קיבלתם את המנדט שלנו מהימין רק בשביל הרפורמה, קיבלתם את המנדט גם להכיל את הריבונות, קיבלתם את המנדט לחזק את ההתיישבות. ואין דבר יותר חזק מלחזק את ההתיישבות בהחלת הריבונות. ויפה שעה אחת קודם. ואני שומע, שמעתי את, את השרה אורית סטרוק, שאני מאוד מאוד מעריך ומוקיר, על ההסכם הקואליציוני, אבל גם כתוב שם שיהיה בעת הנכונה. ודיברתם על חמישים וחמש שנים, אז אני לא יודע כמה עת, מתי העת הנכונה. ההבדל בינינו, תבינו, במנחם בגין, כשהחיל את הריבונות על רמת הגולן, ביום אחד, שלוש קריאות בכנסת, רק להשכלה רמת הגולן, בקווים, היא לא שייכת למדינת ישראל, היא שייכת לסוריה. יהודה ושומרון, בקעת הירדן, תוכנית החלוקה, עדיין שטח במחלוקת, אין שום סיבה שבעולם לא להחיל את הריבונות, גם מבחינה משפטית. זאת רק החלטה מנהיגותית. לבוא ולהגיד רוצה אני מחר זה יקרה. כמו שראינו יש גם כאלה באופוזיציה שתומכים. והחלת הריבונות בבקעת הירדן כשהביאו אותה להצעה יהיו 80 בעד. רק צריך להביא אותה. כמה אפשר להמתין ולחכות וכולם מדברים על החשיבות וכמה שזה נכון לעשות מוסרית. יש לממשלה הזאת חובה מוסרית, לא רק כלפי בקעת הירדן, כלפי כל ההתיישבות. יושב פה כצל'ה, בתקופת מפלגת העבודה אנשים שוכחים את מרבית היישובים ביהודה ושומרון הקימה מפלגת העבודה. בקעת הירדן עד 1993, במאמצה שלה הייתה בקעת הירדן בריבונות ישראלית. חייבים לחדש את המאמצים האלה, כי אני רואה בהחלת הריבונות חבל הצלה לקיום שלנו, ומי שלא מבין את זה לא מבין את המשמעות של ריבונות. זה לא ועדת תכנון שתיקח עשר שנים להכין את זה לא ששמורות טבע יהיו פה ויגידו כן, לא, שחור לבן. זה לא. זה שומר על עצם הקיום והמהות שלנו כעם היהודי, וככל שנעשה את זה יותר מהר, ככה נדאג לנו, לעם היהודי ולביטחון שלנו. תודה.